חזרנו מחר, כשתיגמר החופשה והילדים יחזרו לבית הספר, בכל זאת יהיו כמה נערים ונערות שימשיכו בדרך עצמאית, חבר'ה צעירים עם הרבה ביקורת על מערכת החינוך שהחליטו יותר נכון ללמוד בדרך שלהם. בעידן שלנו נורא קשה להצליח רק עם 12 שנות לימוד. זה לא העידן של ההורים שרק הכירו, של העליות שרק הקימו את הארץ ובנו את הארץ, טכנולוגיה מתפתחת. אנחנו נמצאים במקום מאוד מתקדם. ואנשים צריכים ידע, בשביל להצליח בחיים צריכים ידע. אבל אף פעם אי אפשר להגיד פה נכון ולא נכון. לא רוצה להיות שיפוטית, אני לא רוצה להרוס עתיד של אף אחד. גם ילד שלו למד, אז הוא יעשה מקצה שיפורים אחרי הצבא, אם הוא ירצה. זה הכל תלוי ברצון שלו. ילדים יכולים לעשות שיפור מדהים, מספיק שהם מחליטים והם עומדים בהחלטה, זה יכול לקרות, כן. זה יכול לקרות, אבל שוב, זה תלוי באיזה שלב. יש נקודות שהן על חזור, ששם כבר זה אבוד, הילד רוצה, אבל כבר הפערים הם כל כך גדולים שאי אפשר לגשר עליהם. אבל תלוי באיזה נקודת זמן הילד תפס את עצמו. אבל גם בכיתה י"ב אפשר לעשות השלמות ולעשות באמת הכל כדי לצאת עם תעודת בגרות, זה אפשרי. לחשוב שעכשיו אני הולכים להעיף אותי מבית ספר ולתת לי בית ספר של הזדמנות שנייה, כאילו אני פחות טוב מאחרים, קודם כל זה פוגע, זה מעליב, ורציתי לעשות כל דבר כדי להצליח וכן להישאר. זה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה שרצו להעיף אותי, זה אולי 3-4 פעמים ברציפות שרצו כל פעם להעיף אותי מבית ספר, ונלחמתי בשיניים כדי להישאר. הרגשתי הכי הרבה אכזבה מעצמי, כי ההורים שלי עושים כל דבר כדי שאני אצליח, ונותנים את הלב שלהם, ו100% מהם ו200% אפילו, ואני פשוט מזלזל בזה, ואני לא משתדל כמו שצריך. אני לא עושה מספיק כנראה כדי להישאר, וזה פשוט לשבת בבית ולרצות למות, כי אשכרה רוצים להעיף אותך ממקום שאתה לא מספיק טוב כנראה. ההורים שלי התאכזבו, ואבא שלי אפילו בכה לי מול הפנים, וזה גם פעם ראשונה שגם הרגשתי שאני מתחבר אליו. אמא שלי ואבא שלי גם כל הזמן היום מגיעים לבית ספר, והיינו עושים שיחות עם המנהלים, וזה היה דבר מאוד לא פשוט, לחשוב שאתה מאכזב את השני האנשים הכי חשובים לך בעולם, ולדעת שהם בוכים בגלל זה, שהם רוצים שיהיה לך עתיד טוב, שתהיה אפילו יותר טוב מהם, ואתה רק פוגע בהם. טוב, ביסודי הייתי תלמידה מצטיינת, הכל אצלי היה 100, עד שעברתי בעצם על החטיבת ביניים. שם קצת התלהבתי מהקטע החברתי והתחלתי קצת לזלזל בלימודים. הייתי סוג של, כאילו היה יותר חשוב לי החברות ולצאת ולטייל ומסעדות וסרט מאשר לשבת בכיתה וללמוד. בכיתה ח' פשוט זלזלתי, הייתי מגיעה לבית ספר אבל לא נכנסת לשיעורים. הייתי יושבת כל הזמן עם חברות בחוץ וממש הייתי מזלזלת בזה. בכיתה ט' הבנתי שגם תעודה שלי הייתה ציונים של 100 בבית ספר האקסטרני, ואמרתי, אם כאילו בבית ספר האקסטרני ככה ציונים שלי, אולי משהו כאן לא בסדר בבית ספר העיוני שהייתי בו. אולי באמת לא נתנו לי את הכלים שאני צריכה כדי לעבור את כל המבחנים ואת כל העבודות שהיו. אז בכיתה י' הגעתי לבית ספר עירוני ט' בתל אביב, שוואו, עזרו לי ושינו אותי מקצה לקצה, באמת, ממיכל שמזלזלת ולא אכפת לה, הפכתי למצטיינת הכיתה, והממוצע שלי עלה, וזה בבית ספר עירוני, זה בבית ספר בגרות מלאה. אני יכול להגיד לך כמי שגדל בבית שמש, שאותי העיפו מהתיכון, חצי מהשכונה סביבי היו מחוץ לתיכון. אז אתה לא יוצא החוצה ואתה מרגיש שאתה כלום. אתה מרגיש שהעתיד שלך הולך להיות כמו כל האחרים מסביב, כנראה לא משהו מוצלח במיוחד. אני חושבת שאין שום סיבה להוציא מקרים של, כן, לא יודעת, ילדים שמאושפזים על רקע נפשי. לא מדברת על המקרים האלה, כן?
אין שום סיבה שילד, גם אם הוא עם בעיות התנהגות וגם עם הכל, יש מסגרות שיכולות להתאים. אז אם נורא קשה לו עם עיוני, אז הוא ילך למסגרת מקצועית, שנבחר איתו ביחד איזשהו מקצוע שמדבר אליו, מקצוע שהוא אוהב אותו, ואז הוא ילך בכיף לבית ספר. לא תהיה מלחמה, כי תהיה לו את המוטיבציה. בגדול, צריך למצוא את המוטיבציה אצל כל תלמיד, ולכולנו יש מוטיבציה, צריך פשוט לפעמים לגלות מהי, לא תמיד היא ברורה. אבל צריך לראות מה המוטיבציה של התלמיד. אז ילד אחד נורא חשוב לו לעזור להורים שלו, אז בסדר, אז הוא ילך לבית ספר מקצועי, שאפשר ללמוד 2-3 בשבוע, ולעבוד 2-3. ואז כאילו גם מצד אחד הוא לומד מקצוע שמעניין אותו, ומגמה שמעניינת אותו, אוקיי? מצד שני זה גם לא הצרכים אחרים, אבל לסיים 12 שנות לימוד, אין סיבה לא לסיים. עד היום המורים תמיד ויתרו עליהם, ומי שרגיל שמוותרים עליו, לא בקלות מתמסר. היו לי יותר מתלמיד אחד שכמעט הרימו ידיים. אנחנו בית ספר באמת, כמה שזה נשמע, וזה אחת הסיבות דרך אגב שקיבלנו פרס חינוך, שלא ממהר להנשיר, שעושה הרבה מאוד דברים עד אז. אז הילד שבאמת כמעט הרים ידיים. אז נכנסתי לאתי, מצאנו לו שעות תגבור, עשינו לו תוכנית אישית, ככה צמצמנו לאט לאט הפערים. ואז ברגע שהוא הבין שכל מה שהוא עשה עד עכשיו לא הרס לגמרי את הסיכוי שלו להוציא בגרות, כי הצלחנו איכשהו להדביק את הפער, ובאמת הצלחנו לגייס אותו ולהביא אותו למקום שהוא רוצה, אוקיי? כי הכל אפשרי. לי יש תלמידים בכיתת חינוך מיוחד עם לקויות מכאן עד אחר כך, אבל הם ברעל, הם רוצים להוציא בגרות מלאה, והם ילמדו 3 פעמים בשבוע אחרי צהריים, והם יעשו הכל, והם יסיימו עם בגרות מלאה. זאת אומרת, אני מאמינה שהכל עניין של רצון. אני עוד פעם, בעלי אומר שיש לי 165 ילדים. כאילו, אני נורא קשה לי עם תלמידים שעוזבים. קשה לי מאוד שעוזבים, כי אני אומרת, אולי עוד קצת עבודה, כן היינו מצליחים לגייס, כן מוטיבציה, כן זה, אבל כן למדתי בשנה וחצי האחרונות, שבהחלט יש תלמידים שיכולים לפרוח יותר במקום אחר, אז כן, זה קשה לי, אבל אני כאילו מתחברת למקום של מה התלמיד הזה רוצה, ואיפה באמת אני יכולה לגרום, הוא יצליח לחוות יותר הצלחות, ואז מהמקום הזה קל לי לשחרר. כל אחד מאיתנו, עם 10 שנים יגידו לו, אתה דפוק, אתה 0, אולי לא במילים האלה, אבל יתנו לו תמיד ציון 0, ותמיד לא יוציאו אותו לטיול השנתי, ותמיד לא יתנו לו תעודה, כי הוא לא סיים כמו שצריך את השנה. גם אתה ואני היינו משתכנעים שאנחנו אפסים. כי אם כולם אומרים את זה, כנראה שהם צודקים. אני חושב שמערכת החינוך מכבידה באופן משמעותי. הם נותנים יותר מדי חומר, הם מפוצצים בשיעורי בית ועבודות, ולתלמידים אין בעצם זמן אפילו לחיים פרטיים ואפילו לעבודה. זה זמן שאתה צריך להרוויח כסף לעצמך ולהפסיק לבקש מההורים, ותוך כדי גם ללמוד לבגרויות. ויש לך בגרות אחרי בגרות אחרי בגרות, ואין לך באמת הפסקה מסוימת. גם בחופש הגדול יש לנו לימודי קיץ, ואם לא לימודי קיץ, יש לנו ללמוד לשנה הבאה, כי אף פעם שום דבר לא מספיק. ב3 שנים האחרונות, אני חושבת שמערכת החינוך יש לה תנאים די מכבידים, אבל כמו שאומרים, אין כל כך מה לעשות עם זה, כי אם נתלונן, אנחנו לא נלמד, אז לא יצא לנו מזה כלום. אז צריך לקחת את כל מה שיש, ופשוט ללמוד, כאילו אין מה לעשות עכשיו. ואולי היא לא מכבידה על התנאים, היא פשוט צריכה לתת את הכלים המתאימים להתמודד עם מה שהיא מציעה. אני חושב שהסטטיסטיקה של אנשים שמצליחים בלי בגרות היא מאוד נמוכה, ואתה צריך להיות לך איזה כישרון מסוים, ובלי הכישרון הזה אתה לא באמת יכול להצליח או להתפתח ברמות כמו שאתה יכול עם הבגרות. הבגרות זה בעצם דלת לאוניברסיטה, וזה דלת למכללה, וברגע שאין לך את זה, אין לך את האסמכתה שאתה עברת את זה, אז אנשים יסתכלו עליך ויזלזלו בך, כאילו אתה לא מספיק טוב. אי אפשר חד משמעית להצליח בלי 12 שנות לימוד או בלי בגרות, כי אלה שמצליחים הם בעצם יחידים, וזה בעצם 1 למיליארד. ואני לא מאמינה שאפשר להצליח בלי 12 שנות לימוד ובלי בגרות. זה כאילו המפתח שלך לחיים. עוד 10 שנים, האמת שיש לי 2 מטרות. מטרה ראשונה זה להיות עורך דין, כי אני מאוד אוהב להתווכח, מי כמוכם יודעים. אני מאוד אוהב להביע את הדעה שלי, ואני אוהב ללכת לכיוון הצדק. ומטרה שנייה זה להיות פסיכולוג. כי כל החיים שלי חלמתי לעזור לאנשים ולהיות שם, ואני אדם שאוהב להקשיב, אני אוהב לתמוך, אני אוהב לתת עצות, אני אוהב תמיד להיות לעזר. בעוד 10 שנים אני רואה את עצמי בעזרת השם, אחרי צבא, בגרות מלאה, 12 שנות לימוד, אחרי תואר בעזרת השם, אחרי
שמונה ילדים, משפחה, עבודה מסודרת ועתיד טוב, ברור. And proud to be under the same sun, singing songs of freedom like